שלום גולשי סללום טק, שלום דותן שכטר. היי, מה נשמע? אהלן, היה לנו שבוע של, אתה יודע מה, שהאינטרנט ליקקה את הפתעים שלה אחרי סגירה, אחרי המאבק מול סופה וחוקים דומים, וכמובן שהסגירה של מגה אפלואוד. ידיעה די בעייתית מגיעה מבריטניה. מסתבר שכשאתם גולשים שם עם מכשיר סלולרי, סמארטפון שלכם, יש אפשרות שיודעים מאיזה מספר אתם גולשים, נכון? מה בעצם הידיעה שם? כן, הידיעה היא ש-O2 זה יותר מה שאני אומר. כן, לפרט קצת, הידיעה היא ש-O2, שזה ספק סלולרי בבריטניה, שולח בתוך מה שנקרא HTTP headers את המספר פלאפון של הגולש. עכשיו, כדי להבהיר, ה-HTTP headers, HTTP זה הפרוטוקול שמשמש לגלישה באינטרנט. שאתם גולשים לאתר ספציפי, לגוגל.com או COL, אתם משתמשים ב-HTTP, הפרוטוקול הזה, בשביל לאפשר את התקשורת הזאת ביניכם לאתר עצמו. עכשיו, בתוך כל בקשה כזאת של HTTP, יש את ה-header, שזה בעצם החלק העליון של הבקשה הזאת, ובתוכו יש מידע עליכם, על הזמן, על הלקוח שלכם, למשל, אתם גם IP, מדי פעם גם IP. כן, אם אתם גולשים בכרום, בפיירפוקס, אקספלורר, המערכת הפעלה שלכם, כל הדברים האלה. אז מה ש-O2 רוצים, מכניסים שם, בתוך הבקשה הזאת, היא גם את המספר פלאפון שלכם, אם אתם גולשים בעזרת מכשיר סלולרי. וזה מאפשר... חסל סדר פרטיות, זה לא רק IP או איזושהי תמונה כללית מאיפה שאני מגיע, זה ממש מקשר את האדם שגולש לאתר. כן, וככה האתרים עצמם יכולים לעקוב אחרי הגולשים ולדעת בדיוק מי גולש לתוך האתר הזה, מי משתמש בפלאפון ואתה יודע, להתאים את האתר בשבילכם, או פשוט לאסוף את המידע הזה ולהשתמש בו אחר כך. תיאורטית אני אוכל לגלוש לאיזשהו אתר בבריטניה ופתאום אני אקבל שיחת טלפון משירות הלקוחות ויציאו לי מוצר כי אמרו לי ראינו שנכנסת לאתר שלנו, אולי אנחנו יכולים להציע לאיזה הצעה מסוימת, נכון? זאת אומרת, לרכישה, אולי להכניס אותי לאיזושהי רשימת תפוצה שלהם. כן, תיאורטית כן, זה אפשרי. אפילו לא תיאורטית, אנחנו עושים קצת יותר קונספירטיבי. המידע נכנס שם וזה קל מאוד למצוא את למי שייך המספר פלאפון הזה, זה נמצא בהרבה מאוד מסדי נתונים. אוקיי, ובואו נגלוש מהידיעה הזאת לידיעה שקשורה לגוגל ופרטיות. מסתבר שגוגל מכניסה אותנו כמעט בכוח לשירותים נוספים שלה, היא לא מאפשרת לנו לברור למה אנחנו נכנסים ומה אנחנו לא, נכון? זה בגדול העניין, זאת אומרת גוגל משנה את מדיניות הפרטיות שלה בקשר לשירותים נוספים, נכון? כן. והיא בעצם לא מאפשרת לנו לעשות מה שנקרא opt-out. כן. הכוונה היא פה שהם הולכים לשתף את המידע בין כל השירותים שלהם, לחיפוש שלהם, לג'ימייל, ליוטיוב, לכל שאר השירותים שלהם, הם הולכים לשתף את המידע בין כל השירותים, ככה שהם יכולים לעקוב אחרי הגולש שמשתמש בכל השירותים הללו. ולמעשה אנחנו נכנסים, בואו רק נבהיר opt-out, זה שאני יכול להוציא את עצמי מהרשימה, ו-opt-in זה שאני... אתה לא נמצא בה בתור ברירת מחדל, ואתה יכול לבקש להיות בתוך השירות הזה. אוקיי, וגוגל למעשה אומרת, חברים, ברגע שנכנסתם לגוגל, לקבוצת אתרי גוגל, We owned you, או משהו כזה, לא? הם אומרים שכן, במידה ואתם רוצים להשתמש מהשירותים שלנו, אתם חייבים לאפשר לנו לשתף את המידע הזה בין השירותים שלנו. אז בואו רק נגדיר באמת opt-in. זה אומר שהברירת מחדל היא שזה אתה לא חלק מהשירות, ואתה יכול לבקש לעשות opt-in, להתחבר לשירות, ו-opt-out זה בתור ברירת מחדל, אתה מחובר לשירות, אבל אתה יכול לצאת ממנו אם אתה לא רוצה. אוקיי, אז לשים לב אם אתם נתקלים במושג. טוב, בואו נעבור קצת למבדקי סופה וכדומה. זאת אומרת שגם קנדה
מה שלכאורה נתפס בידי אנשים כמקום הליברלי ביותר בעולם, אם אני לא טועה, או אחד לפחות בצפון אמריקה, גם הולך להעביר חוק של דומה לסופה, גם מה פחות או יותר החקיקה שם הולך להיות בקנדה, מה העניין בעצם? כן, החוק שהם רוצים להעביר הוא בסגנון של סופה, וזה משהו ש... שיאפשר הורדה של אתרים וצנזורה מסוימת בסגנון של סופה, פיפה, אקטה וכדומה. עכשיו חשוב להביא, זה גם משהו שמנסים גם להעביר עכשיו באירלנד. כן, חוק דומה. זאת אומרת שאנחנו לאט לאט, זה משהו, יכול להיות שזה סוג של איזושהי התאגדות עולמית נגד כן. אני לא יודע מה איתך, אבל אני לא חושב שזה כזה בעיה עולמית, העניין הזה של פיראטיות באינטרנט. כן, אבל כמו שאמרתי, יש גם את אקטה, שזה משהו עולמי, שזה הסכם שמדברים עכשיו בין ארצות הברית לאיחוד האירופאי, ושוויץ גם שם, ואוסטרליה, ויפן גם נמצאים שם. רואים שסופה ופיפה הם חיות לגמרי, למרות כל ה... אלה הגרסאות האמריקאיות, כן, אבל יש עוד... הייתה איזו תחושה שהחוקים האלה נפלו אחרי שגוגל וויקיפדיה החשיכו את המסכים, או עשו איזושהי אקט מחאתי נגד החוקים האלה, ומסתבר שהם עדיין חיים בבועטים ובעוד מקומות בעולם. כן. זה לא רק שמור לארצות הברית. כן. אגב, גם בזמנו אני עדכנתי גם על מה שקורה בארץ, זאת אומרת שאפילו ששגרו אתרי הורדות, יש ארגון שנקרא אליס, אם אני לא טועה, לא עוד כל מיני ארגונים והתאגדויות ששמו להם למטרה ללחם בהורדות לא חוקיות. חשוב להגיד, אין פה איזושהי תמיכה, אני מניח שגם אנשים שנלחמים בסופה וחוקים דומים, הם לא נגד זכויות יוצרים. שוב, אני מניח, חלקם לפחות. אבל הצורה, האופן הדרקוני שבה זה נעשה, כמו שאתה נתת לנו דוגמאות בדיון הקודם שלנו, שגם אנשים שמעלים תכנים שלהם שהם רוצים לשתף, ומגה אפלוד זה דוגמה קלאסית, זאת אומרת שאומנים שיתפו דברים שלהם, זה נמנע מהם, זאת אומרת מסגרות עוד ועוד אופציות שלהם לשתף דברים. כן, לא רק זה, זה גם הצנזורה שהולכת להיות על אתרים שהם בעצם user generated content, שרוב התוכן שלהם, או כל התוכן שלהם, הוא של הגולשים, כמו פייסבוק וטוויטר ויוטיוב, ובגלל שאם חוקים כאלה הולכים לעבור, אז אתרים כאלה יכולים פשוט להיסגר, בגלל שאנשים העלו תוכן מסוים. אגב, לא כל כך התעמקנו בזה, אבל מה הייתה עמדתה של פייסבוק? בקשר לסופה, מה היא עמדתה הרשמית? לא נגענו בזה כל כך. פייסבוק לא בדיוק נקטו עמדה נגד זה, אבל באופן רשמי, אבל מרק זוקרברג יצא בהצהרה נגד סופה ופיפה. נכון, הוא יצא את זה מכתב או משהו. כן, וזה די מובן מלא, בגלל שפייסבוק הם אחת מהחברות שיכולות להיפגע באופן מאוד רציני, בגלל חוקים כאלה. כן, אבל פייסבוק, אני חושב שפייסבוק הם תמיד עם הצד של הרעים. אולי מבחינת הפרטיות, אבל גם אנחנו רואים עכשיו עם מה שגוגל רוצים לעשות, עם השיתוף הזה, שגם גוגל הם לא חפים מפשע. מרק צוקרברג, הנה, אני חייב להשתמש במשפט הזה, כמעט פעם בכמה תוכניות אני חייב להשתמש במשפט הזה. מרק צוקרברג הוא אהרון ג'רמי של עולם האינטרנט. הוא דופק את כולם, בלי הבחנה. זה... אפשר לשים את זה על חולצה, אולי זה עם אחר. מה זה? אפשר לשים את זה על חולצה, אולי זה יימכר. אני אעשה חולצת קוד פתוח, שאפשר לערוך אותה כשרוצים. אפשר שיהיה כתוב מרק צוקרברג הוא, או הפוך, רון ג'רמי הוא המרק צוקרברג של למה פורנו. בואו נדבר קצת על, אוקיי, זה היה אולי הסגמנט הפוליטי שלנו, MPAA ו-RIAA, נכון? מסתבר שהם נוקטים בכל מיני שיטות, בוא נגיד להם לכאורה מושחתות או משחיתות בקטע של לובינג סביב המאבק שלהם. MPAA זה איגוד התאחדות החברות התקליטים. MPAA זה ה-Movie Pictures Association, זה איגוד הסרטים, ו-RIAA זה איגוד התקליטים.
אוקיי, בארצות הברית. ומה בעצם, יש פה איזו ידיעה חדשה שמדברת על השיטות שהם נוקטים מול פוליטיקאים. כן, זה יותר ספציפי, זה שהראש האיגוד, ה-MPA, קריס דוד, הוא הלך, היה לו רעיון בפוקס ניוז, הוא החליט בצורה מסוימת לאיים על הפוליטיקאים שהם אנטי סופה ופיפה, שאמר שהם צריכים להבין שהם רוצים לשמור את העבודה שלהם, אז הם צריכים לתמוך בהצעות חוק האלה. אוקיי, אז בעצם הוא יהיה מלא בשידור חי שאם הם לא יעשו את זה, אז שישמרו להם. שאולי לא תהיה להם עבודה, כן, זה... אוקיי. זה די... אתה יודע, זה מפתיע גם שאתה יודע שהיוצרות מתהפכות, זאת אומרת, אתה יודע, פוליטיקאים, כל הם מי שאמרו לפחות לכאורה להנהיג את הציבור ולא... כל מיני תאגידים וחברות שפתאום ככה תופסות נתח מאוד רציני מהשליטה בכלל בחיים שלנו. וסופו היא דוגמה, אני חושב, מאוד קיצונית לזה, כי אני חושב שבאמת אין זעקה ציבורית יותר מזה, אין גם זעקה של אומנים סביב העניין הזה, אלא רק של תאגידים שבאמת נפגעים. שוב, בצדק, אפשר להגיד את זה בצדק שלא, או לא בצדק, לא משנה, הם באמת הנפגעים המרכזיים, ותאגידי המוזיקה והסרטים. כן, הקול של האומנים הוא קטן יחסית. הוא זניח, הוא זניח, לא מתייחסים אליו כמעט, ואני חושב שזה, ובאמת הרבה, לא הרבה, אבל כמעט לא מתייחסים לזה, אבל בעצם הרבה אומנים תומכים בזה, הרבה אומנים פונים ליוטיוב ולמייספייס בזמנו ולפייסבוק להפיץ את המוזיקה שלהם. והיום יש אפשרות, אתה יודע, עם פייפל ועם כל מיני חשבונות ואפילו בנדקאמפ ואתרים כאלה להפיץ את המוזיקה שלך ואת הסרטים שלך ביוטיוב, אפילו התחילו איזשהו פיילוט לגבות תשלום על הסרטים. ויש אפילו וידאו בלוגרים שמתפרנסים מהוידאו שהם מעלים ליוטיוב. זאת אומרת, נוצרים איזשהם מודלים כלכליים, אבל התעשייה הוותיקה שלא כל כך מבינה לאן זה הולך עדיין לוקחת את השיטות האלה של ה... לובי וחקיקה ו... כן, לנסות לשמור על, על הדרכים שעבדו להם. יש להם בכלל סיכוי? אם מסתכלים על כמות הכסף שהושקעה בלובינג האלה, שזה מעל 100 מיליון דולר כבר הוכנסו מהתאגידים האלה בשביל הלובינג הזה, ושוב, אנחנו מסתכלים גם על אקטה שמנסה לעבור ומה שעושים בקנדה ובאירלנד, זה כן, זה נראה שזה דברים, שחוקים כאלה באמת יוכלו לעבור. שזה... לא, זה שהם יוכלו לעבור, יכול להיות שהם יוכלו לעבור, השאלה אם יוכלו ליישם את זה. זאת אומרת, אם זה החוק, אז כן, יוכלו ליישם את זה. מבחינה טכנית, כן, אפשר ליישם את זה. מבחינה טכנית, יוכלו לעשור על שיתוף קבצים? זה יהיה... איך אתה סוגר אתרי טורנטים, ביטורנט, איך אתה סוגר את זה? לא, אתרי פיר טו פיר, הדברים מבוזרים, כבר דיברנו על זה, שקשה מאוד לסגור אותם, אבל לא רק על זה מדובר פה, מדובר פה על לסגור שירותים כמו פייסבוק וטוויטר ויוטיוב, שמלאים בתוכן של גולשים. לא, זה ברור, אבל מבחינה יישומית, אין באמת אפשרות למנוע ממני להעביר אליך קובץ. זאת אומרת, כרגע. זה כרוך בשינוי אצל, בעיקר בהגדרות של הפיירוול של הספקי אינטרנט, שהם יצטרכו לעקוב אחרי תקשורת תקשורת בסגנון הזה, ולחסום תקשורות מסוימות כאלה. עכשיו, תמיד יש אפשרות לעקוף את זה בצורה מסוימת עם התחברות מאובטחת ודברים שמצפינים את התקשורת, זו תמיד אפשרות, ויצטרכו, זה יהיה מלחמה, כאילו אנשים ימצאו דרכים נוספות לעקוף את זה, ואז ינסו לחסום את זה וימצאו דרכים נוספות. אז כמו שאמרנו, זה קשה מאוד לעשות את זה טכנית, כי הטכנולוגיה יכולה להתגבר על זה, אבל תמיד ימצאו גם טכנולוגיה חדשה בשביל לחסום את זה. אז תהיה מלחמה בלי סוף. זה מלחמה עבודה, אני חושב שלהם. זה מה שאני חושב. אני חושב שכן, כי זה לא שאנשים לא דווקא מוכנים לשלם בשביל השירותים האלה, זה פשוט שהשירות לא מתאים. הרבה מה... אגב, בוא, בוא,
בוא גם נציין, מגה אפלוד היה נתן חשבונות פרימיום, mm-hmm. חלק מהגולשים שלו, זאת אומרת הוא נתן תיעדוף לאנשים ששילמו לו בשביל להוריד כמות יותר גדולה ונוחות יותר גדולה, זאת אומרת הוא עשה מזה כסף, היה לו בינגל. כן, אבל זה כמו כל שאר האתרים שמשתפים, הכוונה היא פוגעת. אחד הפתרונות שאני חושב שהם הגיוניים במצב הזה, ולא ברור לי למה, הבנתי שבחלק מהמקומות אפילו מאמצים את זה קצת, ולתת סוג של מס על מדיה, נגיד על אם קונים הרד דיסק נייד, או אם קונים מחשב אפילו, שיהיה חלק מהמיסוי, או אינטרנט נגיד, חיבור לאינטרנט, התשלום החודשי, חלק מהתשלום הזה ילך לאומנים. כן, אבל זה מאוד כללי, זה מאוד באוויר, כי אני קונה ארדיסט, אני קונה שוויוני, זה לגמרי לא שוויוני, כי אני קונה ארדיסט, זה יכול להיות לכל דבר, זה יכול להיות לוידאו אישי שלי, אם אני עורך וידאו, אני מצלם ים וידאו, אז זה בעייתי. אוקיי, בסדר, אבל אתה יודע, יכול להיות שזה סוג של פתרון. אולי. בכל מקרה, לא, כי אני מסתכל על זה שהשירותים, לדוגמה, שירותים שמציעים וידאו בתשלום, כמו לדוגמה הולו פלאס ונטפליקס, מצליחים מאוד בארצות הברית. אנשים מוכיחים שהם מוכנים לשלם כסף בשביל הדברים האלה. זה לא שהם לא, גם אייטונס. אייטונס הוא שירות מאוד מצליח. הוא אולי אחת מהסיבות שאפל היא חברה כל כך מצליחה היום. אנשים מוכנים לשלם כסף בשביל הדברים האלה. הבעיה היא זה שהשירות לא תמיד נמצא שם. ואנשים הולכים למקומות אלטרנטיביים ומורידים. טוב, גוגל עושה איזה שינוי באלגוריתם שלה ומענישה אתרים עם מודעות שמופיעות בחלק העליון, נכון, של האתר. כן. למה גוגל עושה דבר כזה? מה הסיבה? הם טוענים... מה עומד מאחורי העדכון הזה? הם טוענים שזה מוריד מאיכות איכות החוויית הגלישה של הגולשים, שזה מעצבן גולשים שהמודעות האלה נמצאות בחלק העליון של האתרים, ובגלל זה הם הולכים להניש את האתרים שמיישמים את השיטות האלה. זאת אומרת, הגישה של גוגל אומרת, בגלל שהם פוגעים בחוויית המשתמש, אז הם ינקטו באיזשהו צעדי, אגב, מה הצעדים שהם הולכים למכות בזה? איך הולכים להניש את האתרים? זה השינוי באלגוריתם, זה אומר שהאתרים כאלה שמיישמים את את המודעות, את המיקום של המודעות האלה פשוט ירדו בתוצאות חיפוש. זאת אומרת, אתה הולך לשלם על זה במנוע החיפוש. במיקום, כן. אוקיי, טוב, מעניין מה בעלי האתרים יבחרו, את המודעות או את תורת הגולש. נראה. טוב, בוא אני אצל לך עסקה, ותגיד לי אם התנאים של העסקה הזאת נשפעים לך. תכתוב ספר. אוקיי. ואם אני לא אוהב את הספר, אתה לא תוכל לפרסם אותו בשום מקום. לא נשמע לי כמו עסקה כל כך טובה, לא. זה לא win-win situation? לא בשבילי, win-win בשבילך. לא בשבילך. אז בוא נקרא לי אפל ולך כל השאר. כי מסתבר שאפל הולכת להשיק שירות חדש שבו אתה יכול, השירות נקרא... iBooks, נכון? שמאפשר לך בעצם, לכתוב את הספר שלך בפלטפורמה שמתאימה לאייפדים, זאת אומרת, לכתוב ספר באמצעות המכשיר הזה ולהפיץ אותו, ומסתבר שהתנאים שלהם הם משהו ש... משהו מוזרי מאוד. מה שהצעתי לך פחות או יותר, מה שהצעתי לך. כן, כן, מה שהוא רואה פה זה שאפל אומרים שבמידה ואתה רוצה לתת את העבודה שלך בחינם, אתה יכול לתת את זה למי שאתה רוצה. זה לפי התקנון השימוש שלהם, התנאי שימוש. עכשיו, במידה ואתה רוצה למכור את הספר, אתה חייב, המקום היחידי שאתה יכול לעלות אותו אליו, זה לשירות של אפל. עכשיו, במידה ואפל... iBooks זה השם, זה שירות. כן, זה שירות כזה כמו iTunes שיאפשר לאנשים לקבל את הספר. עכשיו, הבעיה היא פה שבמידה ואפל מחליטים שהם לא רוצים למכור את הספר שלך, מכל מיני סיבות, כמו שאנחנו רואים שלפעמים הם לא נותנים ליצרני אפליקציות, להעלות את האפליקציות,
אתה לא תוכל למכור חוקית את הספר בשום מקום אחר. ויש גם עוד סעיף קטן שיכול להיות שאתה צריך להתאבד גם. זה בכיתור הקטן. הם ביטלו את זה ברגע האחרון, הם ביטלו את זה ברגע האחרון. יכול להיות שהפרקליט של השטן כתב את זה? יש סיכוי, אולי עובד בשביל אפל, אני לא יודע. פרקליטו של השטן. כן, אבל זה לא פעם ראשונה שאפל מכניסים דברים כאלה, תנאי השימוש גם של... דרקונים, דרקונים, חוקים דרקונים. כן, כן. כל פעם זה מדהים אותי שעדיין אנשים, זאת אומרת, הם לא משנים את זה, ואנשים נרשמים. אנשים נרשמים כי הם אוהבים את השירות, את הדברים של אפל, שאני גם לא מבין למה זה, אבל בסדר. אתה יודע, שנינו, אנחנו לא טובים לשיחה הזאת, כי אנחנו באמת לדעתי האנשים היחידים שלא אוהבים את אפל. אני לדעתי... לא היחידים, אבל הרבה אנשים לא אוהבים אותם, אבל הבעיה שה... טוב, לי זה ממש... לי זה ממש גורם לאלרגיה בגוף. אתה יודע, שאני נוגע באייפון הזה, אני פשוט, או במחשב המעוצב הזה שלהם, זה לא עושה לי טוב. זה מפריע לי כל העניין. בלי להיכנס יותר מדי לקוד הפתוח ואפל, אבל יש גם את כל העניין הזה של ה-style over substance. כל העניין הזה של אנחנו נוריד את כמות הפונקציונליות שאנחנו מאפשרים לגולשים על חשבון לתת לכם משהו מעוצב ויפה. לא תוכלו להשתמש בו כל כך טוב, אבל לפחות יהיה לכם עיצוב נהדר. וגם גישת הגן הסגור, שרק מה שהם אתה יכול להשתמש. כן, אפל עושים את כל המאמצים בשביל שאף אחד לא יקנה אותם, וכולם קונים אותם. כולם אוהבים את העיצוב הנהדר הזה, כן. כן, זהו, אני יודע מה, טוב, מסתבר שעוד אתרים, הסבוכת של מגה אפל, הוא לא רק הסבוכת, כל ה... סתירה של מגה אפלוד משפיעה על עוד אתרים הורדות שאפשר לקרוא להם עכשיו אתרי העלאות אולי כי מסתבר שפייל סוניק ופייל סרב מאפשרים לך להוריד קבצים שאתה העלית. זאת אומרת שלמעשה זה פחות או יותר כמו שירותי דרופבוקס, נכון? זאת אומרת, זה הופך להיות שירות שהוא לא... לא, דרופבוקס גם מאפשר לאנשים להוריד דברים שאתה העלית. דרופבוקס אולי יהיו הבאים ברשימה, אבל כן, שפייל סרב ופייל סוניק החליטו לחבות את האופציה של השיתוף בעצם, אתה יכול לעלות דברים, אבל רק אתה תוכל להוריד אותם עם החשבון שלך, אנשים אחרים לא יוכלו להוריד אותם. סוג של ענן פרטי, סוג של ענן בעצם, זה כן. ענן רק, כן. וזה עם שירותי ענן בעצם, תוכל להחתן שם את הדברים שלך. ועוד עוד וזה, uploaded.to, זה השם של האתר, חסם את הגישה לגולשים ארצות הברית. כן. אחרי הנפילה של מגה אפלוד, והסיבה זה שהוא חושש מה-FBI שיבוא אליו, שיחפש אותם, אני יודע, שהוא יחפש אותם. כן, כשנכנסים שם אז מקבלים הודעה שזה לא, שהאתר לא זמין לאזור במידה ומנסים לגשת אליו דרך ארצות הברית. ובעקבות מה שאנחנו ועוד שניים, שלושה אתרים התעסקו בסגירה של מגה אפלוג, לא הרבה אתרים התעסקו בסגירה של מגה אפלוג. רק אנחנו ועוד איזה כמה בלוגרים פה לידינו. ומגזין פורבס טוען שהוא יודע מה הסיבה האמיתית. זאת אומרת, אנחנו היינו בטוחים שאת הסיבה זה הפרת זכויות יוצרים ותשלום לגולשים שיעלו כל מיני תכנים ופעילות עבריינית של... kim.com, איך קוראים? kim.com, כן. kim.com, זה נשמע כמו הבן של ג'ינג ז'ונג גיל. אז מה הסיבה האמיתית שפורבס אומר שסגרו את מגה אפלוד? כן, הם טוענים שלפחות מעלים את ההשערה שאולי הסיבה האמיתית היא שמגה אפלוד הצהירו על שהם הולכים לצאת עם שירות שנקרא מגה בוקס, שזה שירות שהלך להתחרות בצורה ישירה מול יוניברסל וכל מי שתמך בסופה ופיפה. השירות הזה היה מאפשר לאומנים למכור את השירים שלהם דרך השירות הזה ולתת להם 90% מהמחירות, שזה משהו הרבה יותר גבוה, אחוז הרבה יותר גבוה ממה שהלייבלים נותנים לאומנים עצמם. זה גם... אז זאת אומרת שאם אנחנו פה, אם אנחנו נעשים איזה קישור לכל מה שדיברנו עד עכשיו, עם הפוליטיקאים ועם החוקי סופה, זאת אומרת שיכול להיות שהסיבה האמיתית להפעלה של מגה אפלוד
היא סיבה של הון שלטון כזאת, של איזושהי שחיתות, פוליטיקה, משהו מלוכלך. אני חושב שכבר ראינו עם כמות הכסף שנכנס לזה שיש פה כמות מסוימת של שחיתות בכל הנושא הזה. לכאורה, כן. אפשר לשים את זה לכאורה. למרות שבאופן עקרוני, אני חושב שהבלוג שלנו הוא די מוגן. זאת אומרת, אתה נמצא בארצות הברית, ואנחנו מלחלחים על תאגידים אמריקאים בעברית. הסבירות שמתאבדים, ואני מדבר מישראל. יכול להיות שזה ככה עיתונות עתידית צריכה לעבוד. יכול להיות. כמה עיתונאים יש בכמה מקומות. כן, אין גבולות, ואז יודעת. כן, אבל שוב, יש את ה... ודיברנו על זה בשבוע שעבר, היה את הסטודנט שנעצר בבריטניה והולך להיסגר, להעביר אותו לארצות הברית, בגלל משהו שהוא עשה בבריטניה. אז הוא כאילו עבר על חוקים בארצות הברית. אז בוא בשביל שנימנע מעניינים, אז לכאורה יש איזשהו אלמנט שאולי צריך להדליק נורה אדומה לסיבות שגרמו לסגירת מגה אפלואוד. וטוב, אנחנו עוד עדיין בענייני מגה אפלואוד, אנונימוס הודיעו שהם הולכים לעלות אתר אנונימוס, אגב מי הם אנונימוס? נכון, הם אנונימים, נכון, הם אנונימוס, אבל כאילו נורא פעילים. אז הם הודיעו שהם הולכים להעלות את אנוני אפלואוד? כן. אנוני אפלואוד? אבל באתר שיתוף אנונימי שאמור להיות מוגן מכל ההורדות הללו של מוגן שלא יוכלו להוריד אותו. עכשיו חשוב להכניס גם ש קבוצה מסוימת של אנשים שמזהים את עצמם בתור אנונימוס גם שלחו מכתב ל-International Business Times, שזה בבריטניה, שטוענים שהם לא קשורים לאתר הזה בכלל. אבל איך? הם אנונימיים. זהו, אז אי אפשר לדעת. זה אנונימוס, זה אנונימוס, כל אחד יכול להגיד שהוא אנונימוס, אז זו קצת בעיה. זה קצת בעיה בכל הדברים שקשורים לחדשות של אנשים שאומרים שהם אנונימוס. כן. זה לא מספיק לשים את המסכה הזאת של גיא פוקס ולהגיד שאתה אנונימוס. אגב, אנונימוס, אם אני, יכול להיות שאני, זיכרון שלי הוא זה, אבל מה שאני זוכר זה בכלל עמותה ישראלית נגד סנטולוגיה, זה משהו, לא, לא. זה לא עמותה ישראלית, הגרסה הישראלית זה חלק מהדבר הגלובלי הזה, אבל חלק מהמבצעים הראשונים שהם עשו הם נגד כנסיית הסנטולוגיה. זה אותו אנונימוס, אותו עניין. לא, זה לא אותו אנונימוס באינטרנט. לא, לא, זה אותה קבוצה של אנונימוס, הם פשוט היה להם מבצע נגד כנסיית הסנטולוגיה. לא, אבל יש אנונימוס שלדעתי, אנונימוס שהיא עמותה ישראלית לצמחונות. אתה יודע, הם לא קשורים. לא, אבל אנונימוס היה להם קבוצה של נגד כנסיית הסנטולוגיה. מה שמצחיק הוא... שאני רואה בדיווחים, מה שמעתי? לא, משהו, אנקדוטה מצחיקה היא שכל המסכות האלה של גיא פוקס, הזכויות יוצרים שייכים ליוניברסל, ככה שכל פעם שהם קונים מסכה, הכסף הולך ליוניברסל. אלא אם כן הם גונבים מסכה. זאת גם אפשרות. אז, או שהם מייצרים עם קוד פתוח. כן. אז אוקיי, אז בסדר, מה שאנחנו בקשר לאנונימוס עוד איזה עניין, הסרטונים שלהם, אני רואה לפעמים שהם מפיצים את הסרטונים שלהם, את הודעות העיתונות שלהם וכדומה. אחד הדברים שהצחיקו אותי שבאחד מערוצי הטלוויזיה אמרו שהם מעלים את זה עם עיוות קול, אבל הם מעשים את התוכנה, תוכנה שמקלידים, זה לא עיוות קול, זה טקסט טו ספיץ', טקסט טו ספיץ', כי כולנו גם נשמעים אותו דבר, יש להם מין גוון קול מאוד, כן, עיוות קול זה משהו שבצורה תיאורטית אפשר להפוך, ככה שזה לא ממש, זה לא ממש טוב אם אתה רוצה להישאר אנונימי, אבל טקסט טו ספיץ' זה משהו מאוד ג'נריק. בעצם למעשה היתרון הוא שמבחינתם זה שאי אפשר לזהות אותם, זאת אומרת פשוט
טקסט שמוקלד ומומר לכל, בגלל זה תמיד נשמעים עיוותים כאלה באיות של הדברים, אז לאורחי הטלוויזיה זה לא כל שמי. כן, דוגמה לאחת מהתוכנות האלה, יש תוכנת קול פתוח שנקראת e-speak, שזאת תוכנה שהם כנראה משתמשים. אגב, גילוי נאות, לפני התוכנית ניסינו לעבוד עם תוכנת קול פתוח, וזה עלה בתור, זה לא הצליח. ניסינו גם להשתמש בשירות קוד סגור, שהוא גם לא כל כך הצליח, אז חשוב להסכים. כן, גם נכון. אוקיי, בסדר. טוב, יכול להיות שעוד כמה האיחוד האירופאי מעלה הצעה את הזכות להישכח. Right to be forgotten. בקשר לגישה באינטרנט, זאת אומרת שעוד כמה, אם האתר הזאת תעבור, נוכל לבקש מחברות אינטרנט למחוק את היוזר שלנו, ואז נוכל לנסה להיעלם מהרשת. לא, לפחות מהשירות הזה, כן. מהשירות הזה, כן. טוב, אם זה החוק הזה יעבור, אז נוכל לבקש, נגיד שנמחק מכל הרשת, אז נניח. כן. זה מזכיר לי את מה ששמיד, שמידט מגוגל, אמר, אריק שמיד, מגוגל, אמר שעוד כמה שנים, הוא אמר שהוא אמר את זה בהומור, ילדים פשוט יצטרכו להחליף את השם שלהם, אחרי שכתוב עליהם כל כך הרבה דברים באינטרנט, אז פשוט יצטרכו להחליף את הזהות שלהם. שזה מאוד נחמד שמנכ״ל, לא מנכ״ל, נשיא גוגל, אני חושב, לא, משהו כזה. האל של גוגל, משהו כזה, לא, מה התפקידו שם? אחד מהמקימים. הוא לא סרגי ולארי, הוא בא אחרי, נכון? כן, אבל הוא אחד מהאנשים אז הוא אמר ש... נכון, אריק שמיד, אני לא טועה בשם? אריק שמיד, כן. הוא אמר ש... מה הבעיה? פשוט תלכו ותחליפו שם, אני חושב שזה פתרון... אגב, אני לא יודע איך... סליחה, הוא לא היה המקים, הוא ה-executive chairman. הוא הצטרף בהמשך, זאת אומרת, הוא הצטרף בהמשך ועזר להם לנהל את העניינים ולהפריד שם על כמו חום. סתם, כנראה שהוא לא הפריד שם על כמו חום. אז הטיעון הזה הוא כמובן אחרי זה חזר, הוא אמר שזה מצחיק, שזה היה בדיחה ולא הכוונה אמיתית, אבל גם זה, איך השינוי של השם שלי יעבור זה שיש וידאו ביוטיוב עם הפרצוף שלי. דוח פלסטי אולי, או משהו כזה, או עיוות מסוים. אולי חוק דרקוני של אפל שאומר שהוא משמיד אותך אחרי שהבכת את עצמך ביוטיוב. יש לו זכות להשמיד. אז אתה מעניינת שככה קצת הודפת באיזשהו אופן את החקיקה הלא כל כך ליברלית של סופו וכדומה, למרות שזה לא כל כך קשור, אבל שמאפשרת לנו למחוק. להיעלם מהאינטרנט ואם להיעלם מחלקים מהאינטרנט. כן, אבל זאת הצעת חוק באיחוד האירופאי, זה לא משהו. אגב, היה גם בישראל דיון בשבוע האחרון על אתר של פסקי דין שדורש ממך תשלום אם אתה רוצה שיסירו פסק דין שנכתב עליך. ואז למעשה, אתה יודע, דברים נורא מביכים, פסקי דין, דברים שעשית, עבר התנועה, עניינים, נחשפים ברשת, פוגעים במוניטין שלך, בשם שלך. זה גם איזושהי הזדמנות לדבר קצת על מוניטין ברשת. לא יודע שאני מספיק זמן, אבל אנחנו לאט לאט מתקרבים במצב שבו שמו של אדם, המוניטין שלו, זה מה שכתוב עליו בגוגל, זה קצת ראשונות, זה מה שרואים עליו בפייסבוק, זה הדברים שלא רק מה שהוא כותב על עצמו, אלא גם מה שכתוב עליו, זה מופיע שם. בעיקר פוליטיקאים רואים את זה, אבל גם אנשים שעשו, לא יודע מה, שיש להם איזשהו... אנשי ציבור ואפילו אנשים פרטיים שרואים שפתאום השם שלהם מופיע באיזושהי קונוטציות מביכות או שליליות או לא בהכרח מה שהם היו רוצים לחסום. ואם כי את האופציות לחסום זה מאוד מעניין. אגב, גם מבחינה מעשית, זאת אומרת, זה אפשרי עכשיו להתחיל עם חוק עמודים שלמים. גוגל זה משהו שהוא המידע הזה שנמחק, זה משהו אופציונלי. כן, זה בהחלט, טכנית זה בהחלט אפשרי, אבל זה משהו שיפגע בצורה די קשה בחברות האלה, כמו שדיברנו על זה. לא, תראה, אם זה פוגע בפרטיות של אדם, אני יכול להבין את זה. אני לא, אם כתוב שם איזה שקר גף עליו,
אז אני יכול להבין, זאת אומרת, אני מבין שתקופה מאוד ארוכה גוגל אפילו לא רצתה למחוק שקרים על אנשים, זאת אומרת, מה זה, גם היום, אתה יכול לכתוב דברים נוראים על בן אדם. כן, כי הבעיה היא שאין לזה... פוש, לדעתי, פוש, ביג פייליאר או משהו כזה, נכון? הבעיה היא שברגע שאתה מתחיל את זה, יכול להיות שאין לזה גבול, בגלל שאפילו אם כתוב לך משהו שהוא נכון, אבל זה לא גורם לך להיראות רע, אתה יכול לבקש שיורידו את זה. אתה מבין... אתה יכול לבקש שיורידו את זה, אבל אתה יודע... אין פה חובת הוכחה שאומרת שאתה חייב להוכיח שזה דווקא, אתה יודע, שזה פשוט לא ככה וזה לא נכון, אז פוליטיקאים זה יהיה נהדר בשבילהם, בגלל שאנשים יכולים לכתוב דברים נכונים אבל רעים עליהם, והם יכולים לבקש להסיר את זה. אז אתה אומר שיכול להיות שהחוק... זה צנזורה, זה בעיה. לא, לא, רגע, אבל החוק הזה לדעתי מתייחס לשירותים שאתה פתחת, נכון? ואתה רוצה להסיר אותם, אם אני לא טועה. ולאו דווקא לדברים שנכתבים עליך, אם אני לא טועה. החוק האירופאי. כן, הבעיה היא פה גם שאתה יכול, אתה יכול גם לכתוב דברים על עצמך, הפרופיל שלך, דברים שכתבת עליהם, והם נכונים, אבל אתה כבר לא רוצה, אתה כבר לא רוצה שאנשים ידעו על זה. אתה כבר לא, זה כבר לא מתאים לך. אז שוב, זה סוג של צנזורה. זה משהו ש... צנזורה עצמית, צנזורה עצמית, אבל זה נגד הרעיון הזה של אינטרנט פתוח. אוקיי, מעניין. אני דווקא חושב שבהרבה, בהקשר הזה, אני חושב שהייתי יותר, חושב דווקא על האנשים שעלולים להיפגע מדברים שהם כתבו. אתה יודע, גם שאנשים, אני מסתכל על זה יותר ברמה של הזכות למחוק. יש לך זכות למחוק. כתבת משהו, טעית, רוצה למחוק, לשנות, לערוך מחדש. בסדר, אם אתה רוצה לערוך דברים שאתה כתבת עכשיו, בסדר, אם יש אפשרות לערוך, אבל לדרוש מהחברות האלה להוריד את הדברים האלה, זה נראה לי סוג של צנזורה. אם אתה רוצה לשנות את זה, סבבה, אם יש לך אפשרות כזאת, אבל לדרוש מהחברות זה כבר משהו אחר. אוקיי, בוא תעביר אותנו לידיעה הבאה. כן, הידיעה הבאה היא קצת מפחידה בצורה די... היא קצת טכנית מדי, אז אני רוצה שאתה תסביר אותה ככה לאט לאט. כן, אז מה שיש זה, היה כנס אבטחה בפלורידה, וחוקרי אבטחה הציגו שם מחקר, תוצאות של מחקר שהם עשו, שגילו שיש הרבה מאוד פרצות אבטחה בכל התשתית של סקאדה. עכשיו, מה זה סקאדה? סקאדה זה בעצם כל החומרה והתוכנה שאחראית על משתמשים זה הרבה ממפעלים. זה Supervisory Control and Data Acquisition. זה בעצם כל המכשירים התעשייתיים הגדולים שאחראים על חברות חשמל ועל חברות גז ועל מקומות שמשתמשים בגרעין, במפעלים גרעיניים, סליחה. כן, מפעלים גרעיניים, כן. זה משהו שעלה קצת לכותרות לפני שנה בערך, שהיה את כל העניין עם הווירוס שגרם לסנטרופוגות באיראן להתמוטט. היה דיבורים על משהו שנקרא סטאקסנט, שזה בעצם הווירוס שגרם לנפילה הזאת. עכשיו, הווירוס הזה נכנס לתוך המערכת סקאדה, לפחות מכל החקירה שעשו על הנושא הזה. עכשיו, מה שהחוקרים האלה מצאו עכשיו לאחרונה זה שיש הרבה מאוד פרצאות אבטחה, גם בצד של החומרה וגם בצד של התוכנה בכל המערכות. בוא נהיה ככה קצת מדויקים. מסתבר שהסיסמה של איזה ילדה בלוגרית בת 16 לא רחוקים מסיסמאות האבטחה של מפעלי גרעין. כן. בוא תיתן דוגמאות, למה מצאו. חלק מהדוגמה אחת למשהו שמצאו זה שהרבה מהמערכות האלה נשלחות עם סיסמאות ברירת מחדל, כמו לדוגמה 1, 2, 3.
דברים ש, וסיסמאות שלא דווקא הולכות, לא משתנות, בגלל שאנשים פשוט לא נותנים לזה חשיבות. והמערכות האלה גם לפעמים מחוברות לאינטרנט. זאת הבעיה היותר גדולה, שהן נגישות מחוץ למפעלים האלה, הן נגישות דרך האינטרנט. זאת אומרת שמי שבא, שמי שפורץ לדבר הזה, יהיה לו קל מאוד לגרום לנזק בלתי ישוער, זאת אומרת, משהו... אגב, מה הולך להיות הטיפול בדבר הזה? האם הטיפול הולך להיות חוק נגד עיתונאים שמפרסמים על דברים כאלה, או שהולך להיות משהו שהולך להילחם בהפקרות הזאת? תראה, אם מה שהולך עם סופה ופיפה, אני לא אתפלא אם זה הראשון. זאת האופציה הראשונה. כן, שכנראה, הידיעה הזו כנראה תרד מהאינטרנט. האם אנחנו יכולים לראות אינטרנט בחלל? אנחנו יכולים לראות אינטרנט בחלל בעקבות כל החוקי, שוב, סופה? יש אפשרות, כן, דיברנו על זה קצת קודם, אבל כן, זה עדיין, כן. זה עדיין בדיבורים שקבוצת האקרים מנסים לעלות רשת אינטרנט לא מצונזרת דרך בעזרת לוויין. אגב, אני כמובן שחלק נכבד מהאינטרנט שלנו מתאפיינים, גם עכשיו, אבל... כן, אבל רוב המערכת היא בעזרת הבקבון הגדול שעובר דרך צינורות. הטיובס, מה שנקרא. הטיוב, לגמרי. טוב, יכול להיות שאנחנו צריכים פה להתכונן, כי בשבת, עוד פעם אנונימוס, ואנחנו כל היום הולכים להפעיל את פייסבוק בשבת. האם זה הולך להיות יומה הגדול של אנונימוס? היא מאיימת, לפחות אנונימוס מאיימת, קבוצת אנונימוס מאיימים שהם יפעילו את פייסבוק בשבת. בואו נחזיק את בעוד שזה יקרה. שזה מישהו שמזהה את עצמו בתור אנונימוס, זה חשוב להבהיר. כן, slightly affiliate. כן. אז אוקיי, זה האיומים. עקב, למה אנונימוס עושים את זה? יש איזושהי דיבה ספציפית או ש... זה נראה כמו תגובה כוללת נגד כל ההורדה הזאת של מגה אפלוד וכל העניין הזה של נגד סופה וביפה. אגב, אני שמעתי על פעילות ככה מאוד מעניינת של אנונימוס או מי שמזוהה עם אנונימוס, שהם דיברנו על זה גם לפני כמה זמן, שהם הולכים לקחת, שהם לוקחים מבנקים קטנים, פורצים לבנקים קטנים ומעבירים את זה לעמותות. כן, כל המבצע רובין הוד. כן, מבצע רובין הוד, לא, אבל הם עושים מבצע רובין הוד, אתה יודע, לגמרי. טוב, בוא נדבר קצת, זה החלק היותר תרבות רשת, פילוסופיה, אני אוהב להיכנס לזה. אנחנו גם כל היום נגענו, כל התוכנית הזאת נגענו בזה, וגם בתוכנית אחרות נגענו בזה. האם האינטרנט מממש את הפוטנציאל הדמוקרטי שלה? האם האינטרנט באמת מקום דמוקרטי? או שיש לנו פה איזושהי אשליה של חופש ביטוי ושל דמוקרטיה באינטרנט. אתה יודע, אנחנו כבר מגיעים לחלק, ככה לקראת סוף התוכנית שלנו, אבל דיברנו באמת על המאבק הזה, גם אתה, אתה דיברת גם על החוק הזה שהאיחוד האירופאי רוצים להעביר, שאתה טוען שהוא צנזורה, וסופה וכדומה. אז באמת היום אנחנו כבר כמה שנים טובות אחרי שהאינטרנט הגיע לבשלות, לבגרות. האם האינטרנט היא דמוקרטית? האם באינטרנט מתקיימת דמוקרטיה הלכה למעשה או שזו פיקציה? יש כמובן, יש את התשתית הזאת. כמובן שאתה לא תענה על זה, אבל זו שאלה ש... לא, אני אכניס את מה שקרה, את ה-2 cents שלי, כן. יש את ה... תמיד את האופציה הזאת, טכנית, את התשתית הזאת, ליצור את הדמוקרטיה הזאת, אבל זה משהו ש... אונליין דמוקרטי, אונליין דמוקרטי. כן, התשתית בהחלט קיימת, זה משהו שנמצא שם, וזה אפשרי לעשות מבחינה טכנית, כבר היום. אבל זה לא נראה שזה משהו שמתקדם כל כך, בגלל שזה, לצערי, זה נותן יותר מדי כוח לאנשים במקרה הזה. זה משהו ש...
לפחות אנחנו, אנחנו רואים את זה בעיקר בארצות הברית, ש... ש... לפני שאובמה נבחר, הוא דיבר על זה שהממשלה תהיה הרבה יותר פתוחה, ויהיה הרבה יותר פידבק מהאנשים, וכל השקיפות הזאת תהיה שם. אבל מה שאנחנו רואים שקרה אחרי שהוא נבחר, זה די ההפך. יש את כל הרעיון הזה של העצומות שאפשר לשלוח לבית הלבן דרך האתר שלהם, שהפידבק אליהם, התגובות מהבית הלבן עצמו, הן תגובות מאוד, מאוד ריקות. זה פשוט מאמר כזה של איזה כמה דפים שאומר, הנה התגובה שלנו, וזה בדיוק מה שציפיתם לו, זה משהו שאנחנו כבר אומרים, ואתם לא צריכים אפילו את האתר הזה בשביל לדעת שזה מה שאנחנו, זאת העמדה שלנו. אוקיי, מצד אחד, תראה, נכון, זאת אומרת, הייתה איזושהי ציפייה, איזושהי אידיאל, גם אני כתבתי על זה שהאינטרנט יהיה פלטפורמה לדיון דמוקרטי ולעשייה דמוקרטית, ממש אונליין דמוקרטי, דמוקרטיה מקוונת, שבה יקבלו החלטות דרך האינטרנט, לא רק דיון, אלא ממש יקבלו החלטות. אני באידיאל שלי חשבתי באמת שאפשר לעשות את זה משהו ברמה המוניציפלית, שאני אוכל להיות נוכח בישיבות עירייה, ישיבות של העיר, של המחוז, של המקום שאני נמצא בו, ואני אוכל להשתתף ממש, להיות שותף פעיל במה שקורה בהחלטות המועצה. אני אגיע הביתה אחרי עבודה, יגידו לי שבשעה 8:30, 9, לא משנה, יש ישיבה, אני יושב כמו שאני יושב איתך, עם המחשב, עם האינטרנט, עם היכולת לכתוב, אם צריך אני אזדהה גם מבחינת תעודת זהות, שידעו שאני אכן שזה אכן אני, ואני אוכל להשתתף, לקחת חלק פעיל בישיבות, ולקבוע את גורל הארנונה והמים, והגני ילדים, ופארקים, וכל מה שצריך, וחינוך, וכדומה, ויהיה לי כוח בדיוק כמו לכל אחד מחברי המועצה וחברי העיר ותושבי העיר. וזה נשמע כמו משהו נהדר, זה משהו... וזה לא קרה. זהו. ואחר כך אני ציפיתי שגם בתור אזרח תהיה אפשרות באמת להיות באיזושהי מין כיכר רשת, כיכר עיר וירטואלית כזאת, שבה אני אוכל לקבל החלטות. אי אפשר לעשות הצבעות, אי אפשר לעלות דיונים, אי אפשר לעשות באמת אונליין דמוקרטי, כי זה אפשרי. מבחינה טכנית זה בהחלט אפשרי, יש את הרוחב פס, יש את השירותים הללו, מבחינה טכנית זה מכוסה. הבעיה פה היא לא הטכנולוגיה, הבעיה פה היא הרצון של הפוליטיקאים לעשות את זה. עכשיו, יש פה גם עניין יותר מהותי, זאת אומרת, כי זה למעשה לשנות את שיטות השלטון, משלטון שהוא ייצוגי, לשלטון דמוקרטיה ישירה, זאת אומרת, אני ממש... אני לא, כן, אבל אני לא דווקא הייתי משנה... אני אומר שהדמוקרטיה הפרלמנטרית, הדמוקרטיה הייצוגית, שיש בישראל ויש גם בארצות הברית, אם אני לא טועה, נכון? יש לך נציג, כן. יש נציג, כן, יש את חברי הקונגרס, הנציגים שלך. זה שונה, כי יש לך נציג מחוזי, ויש לך נציג... כן, יש נציג מחוזי ויש נציג של המדינה. כן, אז זה קצת שונה. נציגים של המדינה. כי פה בישראל אין נציגים אזוריים. זה פשוט בגלל הגודל של ארצות הברית. אז אני אומר שגם בהקשר הזה, זאת אומרת... לא ישמו את זה, ואני חושב שהתפיסה הזאת של דמוקרטיה ייצוגית היא כבר היא לא רלוונטית, כי יש אופציה דרך התקשורת לעשות את הבחירות האלה. זאת אומרת, אנחנו יכולים לבחור באמצעות האינטרנט, והמערכת קיימת, ואולי יצטרכו לשבת ולתכנת איזושהי מערכת של הצבעות, של בחירות, של דיונים, זה כלומר, אבל זה אפשרי, זאת אומרת, זה אפשרי לעשות את זה, ומשום מה הכפפה הזאת לא הורמה, לא הרימו את הכפפה הזאת, זה ממש ככה איזשהו רעיון, איזשהו אידיאל כזה שבאמת עם הכניסה של האינטרנט חשבנו שנוכל להגיע לאיזשהו מצב שבו אנחנו שותפים, פעילים בהליך הדמוקרטי, ולתחושתי מה שנוצר זה שהפכו אותנו, את כולנו, לאיזשהם טוקבקיסטים, ליצרני לייקים. אני חושב שההשתתפות שלהם היא כמו נקודת רייטינג
להשאיר איזשהו, לזרוק את התגובה שלי ליד המסר המרכזי, ליד הכתבה, אבל לא להיות באמת מי שמניע את התוכן, משפיע, מזיז, עושה ומשנה. יותר כמו כן, פשוט לדבר על השינויים שהנציגים עושים ולא דווקא... שוב, השאיפה באמת שזה יקרה, יכול להיות שמתישהו הדבר הזה יקום ויעשה, יכול להיות שהדור שלנו שגדל לתוך האינטרנט, אולי הדור אחרינו שגדל, לא, אנחנו לא גדלנו לתוך האינטרנט, אנחנו גדלנו עם האינטרנט, והדור שאחרינו שגדל לתוך אינטרנט, יכול להיות שאצלו זה יראה יותר טריוויאלי לעשות את זה. אני מקווה שזה יראה לי יותר טריוויאלי לעשות את ההליך הזה וזה יראה... כבר הגענו למצב שזה, שוב, מבחינה טכנולוגית זה בהחלט אפשרי וזה הכל תלוי בה, זה הכל תלוי ברצון של הנציגים לעשות את זה, שאם יהיו מספיק אנשים מהציבור שירצו דבר כזה, אולי זה כרגע בוא נגיד את האמת, האינטרנט קצת עושה, שוב, אי אפשר לבוא ולהתייחס לאינטרנט בהכללה, כי זה המון דברים, אבל היא קצת מסיתה אותנו, מסתכלת הרבה במה שקרה לחם ושעשועים, זאת אומרת, פחות בדמוקרטיה, אבל בשנה האחרונה, ב-2001, ראינו איזושהי התעוררות חברתית, כלכלית, אנשים הבינו איך הדברים עובדים, וראינו את זה בכל מקום, Occupy Wall Street היא דוגמה אמריקאית לזה, המחאה החברתית בישראל היא דוגמה אחרת, כיכר תחריר, קהיר. אפילו המחאה האחרונה, נגד סופר ופיפה, ההחשכה הזאת באה בעקבות כל הגולשים שדיברו, שאמרו שהם רוצים את זה. והנה עוד הערה, אנחנו מדברים על מגה אפלוד, מסתבר שהשנה דוח חדש של IFPI מגלה ש... השנה הייתה עלייה של 8% במחירות של מוזיקה דיגיטלית. אז אל תאמינו לכל מה שאומרים לכם. אגב, דיברנו על MPAA, נכון? MPAA, כן. IRA, ותהיתי אם IRAA, יש שם קשר ל-IRA? כן, רק בשיטות עבודה שלהם, כן. IRA במובן הזה מחתרת העיר. טוב, עוד איזה נקודה שאפשר לדבר עליה, בידיעה שאתה בכלכליסט, אתה ישראלי, לפני כמה שנים, אתה גם, איך נקראת בזה, דיברו על כך שהמכונות, המכשירים האלקטרונים שלנו ידברו אחד עם השני. אני זוכר את אחת הדוגמאות הקלאסיות שהמקרר ישדר ל... סמארטפון שלך שחסרה גבינה, או חסר לא יודע מה, או צריך חסרים, לקנות חלב, או, כן. כן, חלב צריך זה, וכולם אמרו כן, מה, זה צ'יק צ'ק צ'וק, אנחנו עושים את זה, וזה זה כבר בגבר השגה, זה כבר יקרה. כן. וזה לא קורה, ויכול להיות שאנחנו צריכים להמתין עוד זמן ולחכות ולראות שזה יקרה. מה אתה אומר, אנחנו נגיע בשנים הקרובות למצב שבו באמת שוב, כמו עם הנושא הקודם של הממשל, זה מבחינת טכנולוגית, יש כבר את הטכנולוגיה, החיישנים קיימים, החיישנים האלה כבר קיימים, התקשורת עצמה, רוחב פס קיים פה, זה לא משהו ש... זה פשוט, אני חושב שברגע שאתה תיצור, אתה צריך ליצור, לעשות מספיק mass production, ליצור מספיק מהמכשירים האלה כדי שזה יהיה פיננסית, יהיה ריאלי בשביל החברות האלה ולהמשיך לייצר אותם כדי שיוכלו להוריד את המחיר ומספיק אנשים יקנו את זה, אבל מבחינת טכנולוגיית כן, אפשרי ליצור דבר כזה. אם אני לא טועה ברדמונד, נכון? מייקרוסופט נמצאים, יש בית חכם, נכון? ביל גייטס. ביל גייטס גר שם, או זו דוגמה לבית חכם, אם אני לא טועה, יכול להיות שהמיקום אני טועה, אבל הוא גר באיזשהו בית חכם שיש שם כבר חלק מהטכנולוגיה, אם אני לא טועה. כן, יש חלק... הוא מדליק את האור, שאתה נכנס לחדר, הוא מציג לך את היומן שלך, ו... כן, וכל זה, זה חלק מ... יש כמה פרוטוקולים של... של מה שנקרא של אוטומציה בשביל הבית החכם,
יש מערכת שנקראת X10, שזה סדרת פרוטוקולים וסטנדרטים בשביל כל העניין הזה, וזה משהו שאנשים יכולים ללכת ולקנות את המכשירים האלה ולסדר שהבית שלהם גם יהיה בית חכם, שהם יוכלו לשלוט על המעברר והמזגן שלהם והטלוויזיה וכל זה מהפלאפון שלהם לפני שהם מגיעים הביתה. זה משהו שכבר יש. איך? לא שמעתי? לא, זה משהו שכבר נגיש לכל מי שרוצה, זה פשוט צריך, אתה צריך לקנות את זה, אבל זה שם. אני מוכרח לחלוק על המשפט הזה, קיימת הטכנולוגיה, הרבה מתכנתים אומרים על הרבה דברים שהטכנולוגיה קיימת, למרות שלמעשה היא עדיין לא קיימת, זה צריך לתכנת אותה, זה לוקח זמן, זה שעות תכנות ועבודה על קוד, ולמצוא המון פתרונות שרובם לא בהישג יד, מבחינת הפרוטוקול הזה שלפחות של הבית הלבן של האוטומציה, זה כבר קיים בית החכם. כן, הפרוטוקול הזה, הסטנדרט הזה בעצם בשביל ליצור את הבית החכם, התחילו לפתח את זה בשנות ה-70. הדבר הזה כבר קיים, זה פשוט לא מספיק אנשים קונים את זה, בגלל זה המחירים לא ירדו בצורה משמעותית כדי שה... ממש התחילו להכניס את זה, אבל זה קיים כבר הרבה זמן. אנשים פשוט לא קונים את זה כל כך. אגב, יהיה נכון להגיד ש... לא שאין את זה בכלל, זה פשוט לא עד כדי כך פופולרי, שאתה רואה את זה בכל מקום. כן, יהיה נכון להגיד שביל גייטס הוא ארון ג'רמי של הבתים החכמים, יש. אולי יש אפשרות להגיד את זה. אוקיי, טוב, שופט ארצות הברית קובע כי ניתן לחייב אזרח להסיר פנה של קונן קשיח. אז מה בעצם מה החדשות? זאת אומרת, מבחינת, מדובר פה בעניין של התיקון החמישי לחוקה, נכון? כן, שאומר שלבן אדם יש את הזכות לא להפליל את עצמו, שזה... ובמקרה הזה השופט קבע שהתיקון הזה לא תקף במקרה הזה. זאת אומרת, זה חדשות די גדולות למעשה, זאת אומרת, מה מדובר, אם הסיפור שבחורה אמריקאית שמרה דברים אישיים על הכונן הנייד, הכונן הקשיח שלה, והצפינה אותם, זאת אומרת, שמה עליהם איזשהו קוד, שוטרים או חוקרים, פשוט לפתוח את הקוד, והיא לא עשתה את זה בטענה שאם יש לה זכות לא להפליל את עצמה, התיקון החמישי, ובגלל זה היא לא פתחה את הקוד, את ההצפנה של הכל המשיח, ובית משפט לא קיבל את הטיעון הזה. כן, כן, זה בהחלט משהו קצת בעייתי, כי זה נראה שזה נוגד את התיקון לחוק הזה, זה בעצם כי היא... לחוקה, סליחה, התיקון לחוקה. כי כן, אם היא יודעת שהלפטופ במקרה הזה כן מכיל מידע שיכול לגרום להפללה שלה, כן, זה כל הרעיון מאחורי התיקון לחוקה הזאת, אבל כן, זה פשוט... האם נכון להגיד שהשופט הזה הוא ארון ג'רמי של החוקה האמריקאית? נראה מה התוצאות של המשפט, אולי, אז אפשר להגיד. הבנתי, אוקיי. ואז, אוקיי, אז טוב, נראה שאנחנו קוראים כל זה לסיום, כי נאמר פה יותר מדי פעמים. רון ג'רמי. כן, לגמרי. אגב, מה הוא עושה היום? אני כל פעם תוהה מה האיש הזה עושה. הוא עדיין פעיל. הוא פנסיונר. הוא נהנה מפירות ההצלחה, הקולנוע שלך. מעולה. אז בסדר, בואו נסכם את התוכנית. אתה יודע מה, אני קצת אופטימי, אני חושב. הייתי רוצה לסיים את זה באיזושהי אופטימיות קלה. יכול להיות שמתישהו רעיון הדמוקרטיה המקוונת יקרום עור וגידים, אני לא יודע איפה, יכול להיות שאולי לא בישראל ואולי לא בארצות הברית, יכול להיות שבאירופה. וכל, אני חושב שאנחנו עוברים, אני מקווה שאנחנו מסיימים את השבע שנים הרעות של האינטרנט, או הפוך, או שאנחנו מתחילים שבע שנים הרעות של האינטרנט, כי נראה שבשנה האחרונה, דווקא 2011, הייתה התנגשות מסיבית בין האינטרנט הליברלי, זאת אומרת זה שגורם לאנשים לצאת להפגנות ולהילחם וללמוד דרך האינטרנט, ולהפיץ ולקדם,
יוזמות חברתיות והפנות, לבין הכוח הגדול, הפוליטי, המצנזר, הממסד, בעלי ההון והשלטון, ולא יודע, מעניין מה תהיה ב-2012, אתה יודע, זה שנה שמתעוררת עם 99% שרואים מה שקורה, ועם אחוז אחד שלא מוכן לוותר על מה שהוא הכיר עד עכשיו. ככה נראה לי. ונראה מה יהיה... וואי, זה נהייתה תוכנית פתאום חברתית כזאת, זה תוכנית כזה Rage Against the Machine, אתה יודע? אבל נראה מה יהיה. אני מאמין שהדמוקרטיה המקוונת היא סוג של התחלה של שינוי גם חברתי. אז תודה רבה, הייתה תוכנית מעניינת, ונתראה בפעם הבאה, להתראות. להתראות.